שלוש ארבע ווולוגמס יום ארבע. תקשיב, מיכל מצוב התחילה את וולוגמס 2022. דבר חזק יותר. מיכל מצוב התחילה את וולוגמס 2022. היי אחי, לא צריך לצעוק. צהריים טובים, השיער שלי מתחרפן. A few moments later. הוא עדיין מסתכל עליי, אני לא מאמינה. טיפה מלחיץ. וואו. הוא הלך? בטח אתם טועים. מיכל, למה צילמת את עצמך הולכת בשקט? ולמה את כל שנייה מסתכלת לאחור? ליטרלי זה מלא. היה עכשיו בן אדם שראה אותי מצלמת את עצמי, כן? וזה לא אמור להפריע לו. בא אליי ושואל אותי בחיוך, מה את מצלמת? ואני כזה, את עצמי? ואז הוא כזה מחייך אליי בצורה מוזרה, לא נחמדה. ואז הוא פשוט מתחיל לעקוב אחריי. כאילו, אני שואלת אותו, אתה צריך משהו? אומר לי, לא. ואז אני ממשיכה ללכת. והוא פשוט ממשיך לעקוב אחריי. והוא כל הזמן מסתכל עליי, כאילו, אני שמה לב שהוא עוקב אחריי ואני לא מדמיינת. בהתחלה חשבתי, אולי אני מגזימה. אבל לא, לא הגזמתי. בקיצור, כן, תיזהרו, פקחו עיניים, שמרו על עצמכם. אמרתי, טוב, אני חייבת להדליק את המצלמה, כך שא', אני לא ארגיש לבד, וב', לפחות יהיה לי משהו מתועד. אם חלילה יקרה משהו, רק שתדעו שתמיד בלילה אני פוחדת ללכת לבד. תמיד אני מתקשרת לחברה בשיחת וידאו, או בשיחה רגילה, כדי שארגיש שאני לא הולכת לבד. אז הטיפ הזה אולי יכול לעזור לכם, כי כמו שאתם יודעים, צריך להיזהר. עכשיו השעה 2:20. ואני בדרך לקנות משהו שמלא זמן רציתי לקנות. אני הולכת להוציא יותר מדי כסף, אבל לא נורא, אני עובדת בשביל הכסף הזה. איך אומרים? אני לא אגיד שאני הולכת לבזבז, אלא אני הולכת להשקיע, כי זה משהו שאני באמת צריכה. בלעדיו, איך אני אעשה את הדבר שאני הכי אוהבת בעולם? אני מתרגשת! Oh my God! סוף סוף הגעתי. קניתי את זה! בא לי כבר לעשות לכם אנבוקסינג. כמה שרציתי לשים את הידיים שלי על הדבר הזה, סוף סוף עשיתי את זה. צעצוע של סיפור. אני גדלתי על זה. דרגון בול זי, איך אהבתי את זה בתור ילדה. בא בספג, אני חולה עליו. שמאלה, איזה מפחיד זה. אני בגן עדן לצעצועים. יש לי תחביב מוזר. אני לא הולכת לקנות כאן כלום. אני אוהבת להיכנס לחנויות צעצועים, רק כדי להסתכל על הצעצועים, כי לפעמים זה מביא לי נוסטלגיה, בובה אוכלת ושוטה. כשהייתי ילדה קטנה ממש רציתי את זה, ולא היה לי. ההורים שלי הם הביאו לי דברים, כן, שלא תחשבו ש... אבל... העמידו אותי במקום, וואלה, לא כל דבר שרציתי. אני גם לא הייתי מבקשת המון דברים בתור ילדה. היום אני מאוד מעריכה את זה, כי היום אני קונה לעצמי, אני לא נעזרת בהורים. אני מאוד מעריכה כסף, אני מאוד מעריכה מתנות. לפעמים כשאני באה לחנויות צעצועים, אז אני רואה כזה את הילד אומר לאמא, אמא, אבל אני רוצה את זה, תביא לי את זה. והיא אומרת לו, לא, אני לא יכולה להביא לך, כאילו תבחר משהו אחד. אז באמת תעריכו כל דבר שאתם מקבלים מההורים, מחברים. ואם אתם רוצים משהו, אז תעבדו בשבילו, ואם אתם עדיין לא בגיל של לעבוד, אז חכו עם זה, תחסכו כסף, תחסכו את הדמי כיס שאתם מקבלים. יאו, אומי גאד, אני חייבת להראות לכם את זה. יש כאן בובות של הנסיכות, בל, הכי אהובה עליי, בת הים הקטנה, רפונזל, אומי גאד, זה כאילו בבייבי, היפיפייה נרדמת, וואי, כשהייתי ילדה קטנה התחפשתי לשלגיה, אלזה, אנה כפרה עליה, מואנה, אחת והיחידה, טינקרבל, שהאמת שאני לא אוהבת אותה, אפילו שכולם אוהבים אותה, היא קצת עצבנה אותי בסרט. Oh my God, אני בהלם. יש כאן ברץ. מה? אבל הפסיקו למכור אותן. זה המקורי? זה האמיתי? וואי, אני ממש רוצה לקנות את זה. אבל לא נראה לי שכדאי, כי הוצאתי היום מלא כסף. אז יש כאן את קלוי, סשה, המלכה שלנו, ג'ייד, האחת והיחידה. איפה יסמין? אין יסמין. כשהייתי ילדה קטנה, היו לי ברציות.
הכי אהובה עליי הייתה קלוי. זה עולה 229 שקל. כן, גם כשהייתי ילדה קטנה זה היה יקר. היום נגיד כשהתבגרתי, אז אני יותר אוהבת את סשה. כאילו אני מרגישה שאני יותר מתחברת אליה באופי. פעם יותר התחברתי לאופי של קלוי. אין מה זה שונות. מי שראה את הסדרה יודע על מה אני מדברת. אשכרה זה חזר? אני הבנתי שזהו בעיקרון. שלא מוכרים יותר ברץ כי ברבי תבוא את ברץ. אבל ברץ הרבה יותר טוב. הנה, בבקשה, יש כאן מלא ברבי. מה אתם יותר אוהבים, ברץ או ברבי? אתם יודעים מה התשובה שלי. תגיבו לב ורוד אם אתם יותר אוהבים ברבי, ולב כחול אם אתם יותר אוהבים ברץ. תראו איזה מגניב זה, כאילו אפשר להיכנס ולצלם תמונה כאילו שאתם ברבי. אפילו ישירו כאן נעליים ולוק ורוד יפה. טוב, אני סיימתי. שלום לרמי לולה שלי. הזמינה לה כינוח ימי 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 ותה, ויש לנו כאן את ברה לולה. כל יום אני רואה אותך, מה יש? ככה תמיד, כאילו את רגילה לזה. את פשוט לא רגילה כל יום לראות את המצלמה. אני לא רגילה כל יום לראות ולוג ביוטיוב, אבל כאילו אני אומרת, כל יום עולה ולוג, איך את עושה את זה? ככה זה ולוגמס, זה חודש על תקשיבו, תקשיבו, אני יודעת שהוקח לי לערוך ולוג שבוע, אז מיכל, היא עושה את זה איכשהו בכמה שעות, אני לא יודעת איך היא עושה את זה. אני לא ישנה, אל תלמדו ממני. היא לא ישנה, הבנתי. אז אל תלמדו ממיכל, אבל תנו לה סאב ולייק הסרטון. תודה, ותפעילו את הפעמון. ברור. ואם הגעתם עד לכאן תגיבו אננס. יאללה, אננס נורא. הזמנתי צ'יפס בטטה וסושי, קומבינציה כמו שאני אוהבת של הסלמון, ותפוזים. יאללה, ארוחת צהריים, אני די אוכלת באיחור. מה שעה? 4:40. חזרתי הביתה! אז אנחנו בפינת ה... ולוגמס. והתשובה לחידה מהוולוג הקודם, אני חשבתי שזה היה קשה, מסתבר שזה היה קל, כי הרוב הגדול ידע את התשובה, והתשובה הייתה הגיל שלנו. אני לא הייתי עולה על זה לבד. אני לא עליתי על זה לבד. בטוחה שאתם יודעים שאני לוקחת את זה מגוגל, בואו, החידות האלה מתוחכמות. אבל אני מנסה לשנות את הנוסח ככה שלא תצליחו לעלות על זה, אבל אתם... מצליחים לעלות על זה. כן, אתם גאונים, מה זה? אז כל הכבוד ליורי הלר. החידה הבאה, מוכן לזה? כן, אני מוכן, כן. יאללה, אתה אוהב את החידות האלה, שמתי לב. נכון. בוא נראה מי יצליח לענות נכון. אתם יכולים להחזיק אותי כמה דקות. אני יודע מה זה. רגע, שנייה. אבל אני לא שוקל בכלל. אז לא יודע מה זה. אז התשובה היא... לא מה שחשבתי בכלל. בהצלחה. אגב, ניקיטה שאל אותי מה עשיתי היום. אז אמרתי לך שהייתי עם חברות. נכון. אבל אתה יודע מה עוד עשיתי? לא. משהו שאמרתי לך שאני אעשה, וקצת דחיתי את זה. תנחש? עוד חידה סתם. קניתי את המצלמה. כן! יפה. תראי לי אותה, איפה היא? בוא נעשה אנבוקסינג. טן טרה. לא ספונסר, לא שמונסר. בוא נלך לחדר שלי. לחדר עבודה שלנו. אמרתי שלי. אפשר להיכנס אלייך לחדר? כן, אתה רשאי, בוא. אני רק רוצה שתראו איזו השקעה. שמנו כאן תאורה, רינג לייט ועוד אחד. נורא חשוך בחוץ, תראו. כבר, איזה בסה, לא נורא. רואים אותנו ברקע. בוא נעשה את אותה פוזה. נכון, יש לי את הקטנטונת החמודונת הזאת, הקנון G7X, שאני כן מאוד ממליצה עליה. אני ממליצה אותה באמת ליוטיוברים מתחילים, גם ליוטיוברים לא מתחילים, עובדה, כאילו אני משתמשת בשנים. לאחרונה יצאו מצלמות פשוט הרבה יותר טובות ממנה. ועד כמה שאני אוהבת אותה, לאחרונה היא עושה לי קצת בעיות, יש לנו אותה כבר איזה 4 שנים. משהו כזה. לפני כן הייתה לי גם את אותה מצלמה גם כמה שנים, ועוד את אותה מצלמה גם איזה... נכון. פשוט אחת מן נרצבה לי במים, וזאת של ניקיטה, הוא לא משתמש בה, הוא משתמש בזאתי בגדולה לפעמים, בשלי. עשינו החלפה. כן. עבדה יפה מאוד, ועבדה הרבה זמן, וכמו כל דבר מתחיל להרס לאט לאט. נכון. למרות שהיא נראית בסדר, אבל היא עושה בעיות אחרות. כן, של פוקוס נגיד, שהוא כבר לא מתפקס כמו שצריך, היא עושה בעיות בקורא כרטיסים. מיושנת כבר, מה לעשות? כן. עבר זמן. חרשתי עליה ממש, כן? ניצלתי אותה.
אותה עד הסוף. כרגע קח אותה מתנה. רגע, היא שלך במלא. ועכשיו נתחיל בהולקניות. אז אני רציתי בדיוק מצלמה כזאת, שהעדשה שלה מובנית, שלא צריך להחליף את העדשה כמו שאתם רואים, כי המצלמה שאני מצלמת איתה עכשיו, אז אני יכולה להחליף עדשות. ורציתי משהו שהוא ככה, שהוא קטן, קומפקטי. כמו שאתם רואים, אני יכולה להכניס את זה לכיס שלי. אופה, רואים? נראה נוח בטירוף. בדיוק. ברוש, זאת שהייתה מקודם בבלוג, חברתי היקרה, ממש המליצה לי על המצלמה הזאת. זה של סוני. אם אתם שמים לב, אני תמיד מצלמת עם הקנון. גם המצלמה שעכשיו אני מצלמת איתה, אז היא גם קנון. המצלמת יוטיוב הראשונה שלי הייתה של סוני. צילמתי איתה בבלוג מס 2021. ניסיתי לחכות את הוולוגים של אמה צ'מברליין, אני אשים לכם קישור של הוולוג הזה, שתראו עם איזו מצלמה פעם צילמתי כשרק הייתי יוטיוברית מתחילה. סורי אם יש כאן אנשים שזה לא מעניין אותם מצלמות. אם אתם באמת מקשיבים לכל החלק הזה, תגיבו בתגובות סוני 2022. ואחרי שבר המליצה לי על המצלמה הזאת, אז מן הסתם שהלכתי ובדקתי ביוטיוב, פשוט חיפשתי המצלמות הכי טובות ליוטיוברים. כמעט כל סרטון שצפיתי בו הופיע המצלמה הזאת. אז אמרתי, טוב, יאללה, יש לי כבר מספיק הוכחות למה כן לקנות אותה. אני אעדכן אתכם כמובן אם זה טוב, לא טוב, ממליצה, לא ממליצה. תגידו לי אם זה יעניין אתכם שאני אספר לכם מה אני ממליצה ליוטיוברים. אז זאת המצלמה, קוראים לה סוני ZV-1. מלא חוברות מידע. יש. יש את זה בכל השפות. בג'יבריש. או ג'יבריש אני יודע. אבל ג'יבריש? פוצ'ה פוצ'ו. פוצ'ה קמפצ'ן לרצ'ואה. הם לא מבינים, אנחנו צריכים לעבור שוב לעברית. נכון. סורי. הללויה. הללויה. זה מה שיש לנו בקופסונת הזאת, רק שלא ייפול לי פתאום, ואז יהיה בסה אם זה יישבר. הדבר הראשון, כבל, שנוכל בעצם להטעין את המצלמה שלנו. כבל מיקרו USB, מי שרוצה לדעת, שזה לא הכי חדש, Type-C זה הכי חדש, אבל זה מספיק טוב. יופי. פונפון! או יותר נכון, איך קוראים לזה? מנטרל רעשים. זה בשביל הסאונד, למקרה ויהיה רוח, אז אני פשוט שמה את זה על המצלמה, ככה מלבישה את זה כאן. על המיקרופון המובנה. על המיקרופון. אין בפנים מיקרופון, במצלמה יש מיקרופון, זה ממש נעים שזה מפתיע, פרוותי כזה. יש לנו כאן סוללה קטנטונת, חמודונת, אבל זה החלק הכי מרגש. וואי, ממש דומה. תחזיק ותגיד לי מה יותר כבד. די דומות. מה, אתה רציני? היא קלה יותר, אבל לא בהרבה. נכון. אוטומטית מרגישים שהסוני הרבה יותר קלה. נראה לי פשוט זה עשוי מחומרים אחרים, כי אם אתה שם לב... כן, זה פלסטיק מחוספס כזה. בדיוק, וזה ברזל אולי? מתכת כלשהי, אני לא יודע איזה. זאת המצלמה, וזה זז הצידה, שזה לדעתי חיסרון, כי אז אני מסתכלת על המסך. קשה לי להסתכל על העדשה. היתרון נגיד כאן, שפשוט הייתי מסתכלת למעלה, ואז היה נראה כאילו אני מסתכלת לעדשה. אני רגילה לזה, גם המצלמה הזאת, אז המסך, כמו שאתם רואים, אני מסתכלת הצידה, כי המסך בצד, אבל אני מנסה להסתכל לעדשה כל הזמן. זה חשוב, זה כאילו אני מסתכלת להם בעיניים, ולא מסתכלת על עצמי. אבל אני לא באמת מסתכלת על עצמי, אני מסתכלת שהנקודה האדומה עדיין מצלמת. כי קרו לי פעמים שהסתכלתי לעדשה, ואז גיליתי שפתאום היה איזה בעיה בכרטיס, פתאום זה לא צילם, לא לחצתי על רקורד. אז אני כל שעה מסתכלת על הנקודה האדומה, לפעמים גם על עצמי, אני לא אשקר. כן, גם אדומה. לראות שאת בפריים, שאת לא פתאום מדברת מפה, ואז לא רואים. נכון. בדיוק אותו דבר כמו המצלמה הקודמת, כאן בעצם מכניסים את הסוללה שלנו, הופה, ושלינג. הופה, זה עובד! זה עובד! יאס! זה שואל אותי באיזה שפה. זה לא טאץ'? אומייגאד, זה לא טאץ'. זה נגיד טאץ'. לא נורא. אומייגאד, ייי! וואה, זה עובד. משהו מגניב, כדי להדליק אותה, אני יכולה או ללחוץ על הכפתור שכאן, ואז כמו שאתם רואים, בום, היא נדלקה, או... אני פותח פשוט את המסך, והיא נדלקת אוטומטית. וואי, קול! ואז אני סוגר. וזה נחבא, וואי! המסך, אני יכולה לסובב אותו. היי ניקיטוש, מה קורה? מה נשמע? וגם לסובב ככה, ובעצם לעשות כזה סלפי. אני רואה שהפוקוס מתפקס מאוד מהר, וואו. יואו, האיכות מטורפת. זה ממש מטשטש את הרקע. אני חושבת שאני אצלם לכם ולוג איתה, כדי שתוכלו לראות איך היא. העדשה של המצלמה החדשה, היא הרבה יותר מרחיקה. זאת היא ממש מקרבת לפנים הישנה. במצלמה הזאת, אין לכם איפה לשים
עם מיקרופון חיצוני, ככה שחייב להשתמש במיקרופון של המצלמה עצמה, ואז הסאונד פחות טוב. אבל במצלמה הזאת יש לכם כאן חיבור חיצוני, שאפשר בעצם לשים מיקרופון ולהלביש את זה מעל. פה יש לי מקום להלביש את הפונפון, זה יושב יפה. כאילו יש לו המצלמה שיער. חתול קטן וחמוד. אני סופר מבסוטה בינתיים, אני צריכה כמובן להשתמש בה. המצלמה עלתה לי 2,699, אבל זה לא המחיר הסופי, כי קניתי עוד משהו. כרטיס זיכרון. איך אתה יודע? ראיתי דרך העסקית. זה פשוט צפוי שאני אקנה כרטיס זיכרון. זה אהבה שלי בחיים, כרטיסים. של סנדיסק, 64 ג'יגה בייט. הכרטיס זיכרון הזה עלה לי 119 שקל. סך הכל ביחד הוצאתי 2,818. אהבה שלי בחיים. מוש מוש. וואי, הוא מרגיש חדש, איך אני אוהבת אותם חדשים. מהמם. למה אני מראה לכם כרטיס זיכרון? אתם יודעים איך זה נראה. בהזדמנות זאת, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שאתם צופים ומגיבים ותומכים. כי בתכלס לא הייתי מצליחה לקנות לעצמי מצלמה חדשה. באופן כללי לא הייתי מצליחה לעבוד בעבודה הזאת, ביוטיוב. אם אתם לא הייתם, אם לא הייתם מפרגנים, אם לא הייתם פעילים. פשוט אני רוצה להגיד לכם תודה ענקית שאתם תמיד איתי, זה לא מובן מאליו בכלל. אמרתי לכם את זה בעבר, ואני אגיד את זה שוב, כמו שאתם שמים לב, אני לא עושה הרבה קמפיינים, אני עושה האמת ממש קצת. רוב השכר שלי, כאילו, ממה שאני מתפרנסת, זה מהיוטיוב, מהצפיות, מזה שאתם צופים בפרסומות שיוטיוב שם, מזה שאתם לא מדלגים על המודעה, נשארים עד סוף הוולוג, הסרטון, whatever. זה חשוב, זה עוזר לי, זה עוזר למלא יוצרי תוכן אחרים, ואני אישית רוצה להגיד לכם שאני באמת מעריכה את זה, ואני עושה את זה מהכי אהבה בעולם. מן הסתם זאת העבודה שלי, וזה הכי כיף להתפרנס ולהרוויח כסף ממשהו שאתה אוהב. הרי החלום של כל אחד זה לקום בבוקר עם חיוך ולהגיד איזה כיף, אני הולך לעבודה שאני נהנה בה ואני גם מרוויח ממנה כסף. וגם ניקיטה מפייק עכשיו, נכון? כן. אתה עושה לי חשק לפייק. סליחה. אני מאחלת גם לך, אני יודעת שאתה עובד ביוטיוב, אמנם זה פחות עבודה בשבילך, כי אתה יותר עובד בעבודה שאתה עכשיו עובד בה, שהיא לא יוטיוב, אבל אני מאחלת לך שתגיע לעבודה החלומית שלך ותרוויח ממנה כמה שאתה, השמיים הם הגבול. תודה. וגם שאתם יום אחד, או לא יום אחד, עכשיו תעבדו במה שאתם רוצים, תגשימו את החלומות שלכם, ואני מאמינה בכם, גם ניקיטה. איך שזה עבר מאנבוקסינג של מצלמה לכאילו סרטון מוטיבציה. כואבת לי היד. זה בגלל שאת לא עם המצלמה החדשה. ממש. אז מקווים שאהבתם את הסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ואל תשכחו לחייך. ביוש.